היום קראנו בשיר של יום בראש חודש פרק מתהילים. זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמז ואין מספר, חיות קטנות עם גדולות. הים ענק, ענק, וזה עוד ים קטן, ים התיכון, סמוך לחוף. האוקיינוסים שני שליש מכדור הארץ, עמוקים יותר מההר הכי גדול, 11,000 מטר. ועד היום אנחנו לא מכירים את הדגים, למאדים כבר הגענו, בחלל כבר חיפשנו כל כך הרבה דגים, מסוגים שונים שכלל לא מכירים אותם. זה דגים שיכולים לגדול רק בלחץ עצום. הלחץ הוא עצום בתוך הים. אם מנסים לעלות אותם, הם מתפוצצים, כי הם לא יכולים לחיות בלי לחץ. מה רבו מעשיך השם, מאוד עמקו מחשבותיך. ולכל דג יש לחליט, לכל דבר יש סיבה, אבל טרם הגענו למצב שנדע אותם.